הגשם צוחק, כתבה ריקי זקן. אפילו אם ענה נשבר, הוא נשאר מאושר. הגשם צוחק, הוא שמח, לא בוכה. מפריח את השממה, משמח כל נשמה. אפילו אם ענן נשבר, ויש ברק ורעם, הענן לא עצוב אף פעם. הגשם מגיע דק ועליב, משמח ומתיז. ולפעמים אני מעז לצאת עם מטריה ומגפיים לדלג בין שלוליות המים. לפעמים אני מעז לשאול את הענן איך הוא נשאר מאושר, אפילו שהוא נשבר. ואז הוא עונה, הגשם צוחק, וכשאנו מחייכים, אנו שוכחים. מחייכים ושמחים.